של לנדאו וסיני בעמדת ירייה, והוא עושה זאת 1-0 להפועל. ממש הלם ביציעים, אבל היתרון הזה מגיע להפועל לפי מהלך המשחק במחצית הזאת. לנדאו שלח כדור מצוין קדימה שמשה סיני שעט פיק, והאוהדים של בית"ר לא יודעים איך לאכול את זה, הם שורקים בוז לשחקנים שלהם. השיג אותו, השתחרר לבסוף מן המגן, וברגל שמאל הרגל החזקה שלו מצא את הפינה הרחוקה. יוסי מזרחי גם הוא בהלם. זה מסוכן מאוד. ועוד שער! משה סיני 2-0. רבותיי, סנסציה כאן באימקה. פריצה יפה באגף השמאלי, הקשתה מדויקת, וכדור יף יוצא מן הכלל של משה סיני. הוא כובש את שערו השני, ומה יקרה עכשיו לבית"ר? של משה סיני, עכשיו שבתאי לוי, עבר את אזולאי, 3-0. זה כבר המסמר האחרון בארון האליפות אולי של בית"ר. שבתאי לוי פרץ באגף השמאלי, עקף את אזולאי, ובבעיטה פשוטה לפינה הרחוקה מכניע את יוסי מזרחי, והתוצאה 3-0. הכדור של קנדה, וטלקיסקי, הם אוהבים מאוד לשחק יחד השניים האלה. יופי, וכדור חוזר עכשיו לקנדה, הזדמנות, והכדור בפני שער! יפו! 1-0 להפועל תל אביב בדקה ה-86. הנה הפעולה באימפס המתוקן מן השנה שעברה לקנדה וטלקיסקי, וקנדה סוף סוף במסירת הודעה ויבוא המתחגג שער חמישי. הפועל תל אביב לזמן קריטי במשחק. יעלה ויבוא, קראת על המשחק? לא, השתתי. ליאור רוזנטל, אתה יודע מי זה ליאור רוזנטל? היה שחקן גדול גם פעם. אמר לי כל היום 1-0, 1-0, 1-0 להפועל תל אביב. יכול שזה 2-0, בוא נראה את טלקיסקי. וזה אני יותר מוכן. בבקשה. בבקשה. והוא גם כתב לי בהודעה שיהיה 2-0. זהו? סמיאל יבוא עם השער השני, המסמר השני. הפועל תל אביב מנצחת את בית"ר ירושלים באצטדיון טדי. כמו שסיני עשה להם את זה פעם באימקה, אני זוכר את זה בעיניים. היום יבוא עושה את זה לבית"ר, תראו. זה לא יבוא היום, זה הנקמה של אלי גוטמן, זה לא יבוא. תראה איך הוא רוקד, זה פשוט הנקמה שלו. הוא חיכה לניצחון הזה הרבה שנים. וזה סיום המשחק. סיום המשחק. שחקני בית"ר ירושלים יודעים חפויי ראש. גוטמן ואבוקסיס, שמחים ועליזים. כאשר דדי בן דיין הפצוע לא נמצא בסגל, וגל שיש שמעלה עכשיו את הכדור, עולה במקומה, איזו טעות, וגילי ורמוט עושה 1-0. עידן טל מסדר להפועל תל אביב שער יתרון מוקדם בדדי. הנה גל שיש מעלה את הכדור לרחבה, תראו את טל, מה הוא לא רואה שם, את ורמוט, לא ראה את ללה שהיה בסביבה, מנסה להחזיר את הכדור הזה לארוש, בעצם מוסר את הכדור לוורמוט, והפועל תל אביב מוליכה 1-0, ובשלב הזה הפועל תל אביב במקום הראשון בטבלה. עכשיו ווליד בדיר מציג את צלחת האליפות לפני האוהדים. חגיגה באדום הערב בטדי.
יעלה ויעלה